שלום וברוכים הבאים לקורס אצי למוכרים. שמי לימיץ ואני מומחית למכירה ושיווק של עבודות יד באינטרנט. אני מעצבת עם ניסיון של מעל 15 שנים בתחום, מרצה, בוגרת שנקר ומנהלת את פורום אצי ישראל. בקורס זה נלמד למכור עבודות יד ועיצובים באתר אצי. הלו, האתר הגדול בעולם לקנייה ומכירה של עבודות יד. את הקורס נתחיל בהיכרות עם האתר ונלמד את החוקים והכללים בזירת מסחר זו. לאחר מכן נפתח חנות באצי הלכה למעשה ונבצע מספר הגדרות ראשוניות כולל הגדרת פרופיל. נתרגל העלאה ופרסום של מוצרים מעוצבים לחנות שלנו באופן מקצועי, נראה כיצד לבחור ולהעלות תמונות איכותיות, נלמד כיצד נכון לכתוב את כותרת ותיאור המוצר שלנו ואף נגדיר את נושא התמחור והמשלוח. כל זאת על מנת לתת לקונים שלנו את מירב הפרטים והמידע על המוצרים שאנחנו מוכרים. בקורס נקדיש פרק שלם על ניהול החנות שלנו, נראה כיצד לפרסם או לשכפל מוצר קיים, נלמד לנהל את ההזמנות בחנות, לעקוב אחר סטטיסטיקות של הפעילות שלנו, וכמובן נבצע הגדרות שונות של כספים, תשלומים, משלוח והגדרות חשובות נוספות. עוד ניתן דגש בקורס על נושא קידום החנות באצ"י. במטרה להגיע ללקוחות רבים ולמכור להם את המוצרים שלנו. נכיר את היישומים הייחודיים שיש לאצי, כמו המיני אצי והאוצרות, ונראה כיצד ניתן לקדם ולשווק את המוצרים שלנו באמצעות אפליקציות אלו. אתן לכם טיפים בנושא צילום מוצרים, אריזות ומשלוחים, וכיצד לאתר מקורות מידע נוספים. ואף נראה כיצד ניתן לשלב אפליקציות מיוחדות, במטרה לשפר את פעילות תחנות. הקורס מיועד למעצבים, ליוצרים ולאומנים שמעוניינים למכור את העבודות שלהם ללקוחות ברחבי העולם, דרך האתר המוביל etsy.com אני מזמינה אתכם לקורס יסודי, קורס מעשי ומרתק. קורס אצי למוכרים יוצא לדרך, אז בואו ונתחיל.